אם נחדתם בסרטון הזה, זאת אומרת שיש חשמל בתוך השקע, הדבר הבא שאנחנו נצטרך לבדוק זה את השלט, כי יכול להיות שהבעיה היא בו. אז דבר ראשון שאתם תצטרכו לעשות זה להחליף את הסוללות של השלט, כי יכול להיות שלמרות שאתם רואים את התצוגה על השלט, השלט בגלל הסוללות החלשות לא יכול לשלוח את האות לעבר המזגן, ובגלל זה המזגן לא נדלק. אז דבר ראשון, תחליפו לסוללות חדשות ותראו האם המזגן נדלק כאשר אתם לוחצים על השלט. אם לא, השלב הבא זה לבדוק את השלט בעזרת הטלפון. איך עושים את זה? פשוט מאוד. אתם מסתכלים על העינית של השלט דרך המצלמה של הטלפון ומפעילים את השלט. אם השלט תקין, אתם תראו אור כחול בתצוגה של הטלפון. ואם אתם תלחצו על השלט ולא תראו שום סימנים על התצוגה של הטלפון, זה אומר שהשלט לא תקין וצריך להחליף אותו. יש עוד שיטה שבעזרתה אתם תוכלו להדליק את המזגן, זה בעזרת הטלפון הנייד שלכם. אם הטלפון שולח אותות אינפרה אדומים, אז אתם פשוט תוכלו להוריד את, יש המון כמה אפליקציות שמאפשרות בעזרת הטלפון לשלוט על המזגן, זה דרך אגב מה שאני עושה בבית. אז תורידו את אחת האפליקציות, תוודאו שיש לכם תמיכה באינפרה אדום בטלפון, ופשוט תנסו להדליק ולחבות את המזגן בעזרת האפליקציה, בעזרת הטלפון, ותראו האם המזגן נדלק או לא. אז אם עשיתם את הבדיקה של השלט ואתם ראיתם שהשלט לא תקין, אתם תצטרכו להשיג שלט כזה או דומה לזה. ייכנסו לאתר שלי gomaster.co.il, יש פה את הכתובת למטה, ותבחרו את השלט בהתאם למה שאתם צריכים. אם אתם בדקתם את השלט ואתם בטוחים ב-100% שהוא תקין, ומצד שני אתם לפני זה בדקתם את החשמל בשקע ויש חשמל בשקע, אז השלב הבא בבדיקה זה בעצם להחליף את העינית במזגן. העינית זה החלק הזה בתוך המזגן שקולט את הפקודות של השלט, ורוב הסיכויים שהתקלה היא בעינית הזאת. יש סיכוי נמוך בנוסף לעינית שהכרטיס הוא זה שנפגע, אבל הסיכויים הם בדרך כלל מאוד נמוכים. רוב הסיכויים שזאת העינית שנפגע, ובכל מקרה אנחנו צריכים להחליף אותה קודם בגלל שתי סיבות. קודם כל הסיכויים, כלומר זה 1 ל-10 שהכרטיס נפגע ולא העינית, רוב הסיכויים שזאת העינית שנפגע ואנחנו נצטרך להחליף אותה בשביל לראות. ודבר שני זה המחיר, העינית עולה רבע או חמישית מעלות הכרטיס, אז בכל מקרה אנחנו הולכים על העינית. לחצו על האות I פה בפינה למעלה ואתם תעברו לסרטון שבו אני מראה איך להחליף את העינית במזגן עילי של אלקטרה.